שלום יוטיוב, ברוכים הבאים לסרטון הזה. אז כן, כפי שראיתם או לא ראיתם, יש לי בערוץ לייב. עכשיו, הלייב הזה פשוט לא. אין לי מה להגיד לכם. הלייב הזה פשוט לא הלך. אוקיי, אז מה שאני בעצם רוצה ממכם בסרטון הזה, זה שאם אולי אחד מכם במקרה יודע איך לא לעלות, איך בעצם להתחיל את הלייב שלכם ושהוא יהיה באופן טוב ולא עם תקיעות ודברים כאלה, אז בבקשה תגידו לי. כי הלייב הזה לא יצלח, וכן, אתם יודעים, ואני רוצה שלהם שהצליחו ושתוכלו ליהנות מהם, אז בבקשה, באמת בבקשה. בקיצור, אני אשמח אם תעשו סרטון ותשתפו אותו כאן בתגובות למטה. זה יהיה ממש נכון מצדכם, ויהיה לי גם לייבים טובים שיוכלו לצפות בהם. וגם אם אתם לא עושים סרטון, מספיק שתסבירו לי איך אני אעשה את זה בצורה הכי טובה שאתם יכולים. אז תודה רבה לכם שצפיתם. אני ממש מקווה שתיקחו את זה לתשומת לבכם, שאני חייבת את העזרה שלכם. אז תודה רבה לכם שצפיתם. ביי חתולים.